זאת אנג'לה, www.angela.coil, עיצוב בקרטון. כל הידע והמידע דרוש לכל מי שרוצה לנסות בכוחות עצמו לעשות את הדברים, מה צריך ואיך צריך. זה כיף, זה מדליק, ואפשר לעשות את זה כמובן לבד. כמובן שזה אפילו יקר טוב. היי, זאת אנג'לה מ-www.angela.coil, עיצוב רהיטים מקרטון. תוכלו ללמוד את כל מה שצריך לדעת על איך להתחיל ומה לעשות ובמה להשתמש. והטיפים על כל מה שצריך בשביל לעשות רהיטים. אלה שממש ממש לא מאמינים שכל אחד בתנאים מינימליים יכול לעשות בעצמו בבית את הרהיטים. אז בשביל רהיטים מה צריך? קודם כל אתם צריכים מקום עבודה. שולחן עבודה שלכם יכול להיות בדיוק בגודל של מה שאני עומדת עליו, מטר על מטר. אצלי בבית, אני עובדת בפינת האוכל, יש לי פלטה מעץ שאני מניחה אותה על השולחן להגן על השולחן, וכל מה שאני רוצה לבנות אני בונה על הפלטה מעץ הזאת. אז איך מתחילים? מה צריך בשביל להתחיל? דבר ראשון מה שצריך זה להצטייד. הציוד שאנחנו צריכים הוא מה שאתם רואים פה על השולחן. אלה מכן ששאלו אותי אם זו השקעה גדולה, אז אמרתי זה סדר גודל של 200-300 שקל ציוד. אז בואו נראה מה יש לנו. דבר שאנחנו הכי צריכים זה סכין חיתוך. הסכין החיתוך חייבת להיות עם מנגנון נעילה שמסתובב ונועל את הלהב. זה מטעמי בטיחות. הדבר השני שאנחנו צריכים זה אקדח דבק חם. הדבר השלישי שאנחנו צריכים זה זוג סרגלים, סרגלי מתכת. אחד רגיל וסרגל אחד זווית. והדבר האחרון שכדאי שיהיה לנו, אבל לא חובה, זה מסור. מסור אנכי, מה שנקרא באנגלית ג'יקסו או בשפת עמנו ג'קסון, כדאי שיהיה לכם, זה מקל על העבודה, אבל זה לא חובה. אתם בטח תוהים מה עושה הסכין הזאת על השולחן. הסכין הזאת היא תחליף בכלל לא רע לג'יקסו. מי שמוכן לעבוד יותר קשה ורוצה לחסוך לעצמו את ההשקעה, יכול להשתמש בסכין פירות פשוטה עם שיניים קטנטנות, כזאת שקונים בשוק בשני שקלים. וכמובן כלי כסיבה, עיפרון, מחק וטוש יכולים לעזור לכם. אז בואו נדבר קצת על הציוד שנמצא כאן. סכין החיתוך, כדאי שהיא תהיה ברוחב בינוני. אני מאוד ממליצה להצטייד בציוד איכותי. זה עושה הבדל גדול באיכות של העבודה, וגם הם שורדים לאורך זמן רב יותר. הסכין המסוימת הזאת, לקח לי הרבה סכינים עד שהגעתי אליה. זאת הסכין שאני הכי אוהבת באופן אישי, היא לדעתי הסכין מספר אחת בעולם. קוראים לה אולפה, היא תמיד נראית ככה בצבע צהוב. האקדח הדבק החם, יש הרבה סוגים של אקדחי דבק חם, יש המון סוגים שנראים ככה, שחור עם ידית כתומה, שחור עם ידית צהובה, כל האקדחים האלה הם מאיכות ירודה ופשוטים. ובכל זאת הם יכולים לעשות את העבודה. מה שאני ממליצה זה פשוט לא לקנות אותם בכסף רב. אם יש לכם כבר אקדח, תשתמשו במה שיש לכם, לפחות עד שהוא ישבוק חיים. הסכין, האקדח שאני ממליצה עליו הוא האקדח הכתום הזה. האקדח הכתום הזה קוראים לו זיקו. יש לו שתי גרסאות. גרסה גדולה כמו זאת שאני מחזיקה ביד שכתוב עליה 80 וט, ויש גרסה קטנה שכתוב עליה 40 וט. ה-40 וט היא בהחלט בהחלט מספיקה עבור אלה שמתחילים. האקדחים האלה יותר יקרים, אבל מי שרוצה לצייד בציוד איכותי שיעריך חיים וגם ייתן לו איכות עבודה טובה, כדאי להשקיע באקדח המסוים הזה. והדבר האחרון שיש כאן על השולחן, שהוא אמנם לא נראה כמו ציוד אלא כמו חומר והוא באמת מתקלט, זה נייר שיוף. זה כל מה שאנחנו צריכים מבחינת ציוד כדי להיות מסוגלים לעשות רהיטים מקרטון. אז מה אמרנו? בערך 300 שקל, נכון? אז ככה, סכין חיתוך הכי טובה עולה בסביבות 30-40 שקלים. סרגל פשוט עולה בסביבות 15 שקלים. סרגל זווית עולה משהו כמו 40-50 שקלים. עיפרון וזה וזה לא עולה כי יש לנו בבית. סכין הזאת עולה 2 שקלים, אקדח דבק חם פשוט עולה 30 שקלים, מי שרוצה להשקיע בציוד יותר רציני עולה בין 80 ל-120 שקלים, כשהגדול יותר יקר והקטן יותר זול. אז בערך כמה יש לנו עד עכשיו? אז עד עכשיו יש לנו משהו כמו 180 שקל, אם עשיתי חשבון נכון. המסור כמובן הפריט הכי יקר פה, אבל לא חייבים להשקיע במסור מאוד מאוד רציני. אפשר בשקט למצוא מסור ב-120-150 שקל, מדי פעם יש מבצעים בחנויות הגדולות, אז פשוט חכו למבצע. לגבי המסור, הדבר שצריך לשים לב אליו זה המסורית. היא החלק החשוב, לא האיכות של המסור. המסורית שאנחנו משתמשים בה נקראת מסורית למתכת, נכון, לא מסורית לעץ, היא מסורית למתכת. מה שהופך אותה מסורית למתכת זה שיש לה שיניים קטנות קטנות, וזאת המסורית שהיא הכי נוחה לחיתוך קרטון. ואז אתם מאוד רוצים לשים לב, אתם רוצים להשתמש במסורית ארוכה, כדי שהיא תחתוך דרך כמה שכבות בקלות.
שהאורך שלו בסביבות ה-8-8.5 סנטימטר. וכמובן, קרטון. הקרטון שאתם רוצים שיהיה לכם הוא קרטון שנראה טוב, שהוא במצב טוב, שאין לו חורים, שאין לו קרעים, שאין לו פתמים, ואתם רוצים לשים לב שיש לו שתי שכבות של גלים. יש עוד כמה דברים לדעת על קרטון, ואת זה אני אספר לכם בעריכות בסרטון הבא כשנדבר על החומרים. אז קחו את עצמכם ותתחילו לעשות דברים, תשתמשו בסרטוני הדרכה שכבר יש, וצאו לדרך. ומי שעוד יותר מדקדקות לו אצבעות וכבר רוצה לנסות רהיטים מקרטון, אז תרשמו עכשיו באתר שלי שנמצא פה למטה, ותכתבו לי באיזה סדנה אתם רוצים להשתתף. להתראות!